כלל ברזל בהכנה לרעיון עבודה, ולהכיר היטב את הארגון שאתם מתראיינים אליו. תעשו שיעורי בית לפני, תקראו על הפעילות העסקית או הציבורית של הארגון, על הלקוחות, על המתחרים, תעשו תחקיר מסודר. אם אתם יודעים מי הולך לראיין אתכם, אפילו תסתכלו על הפרופיל שלו בלינקדין או בפייסבוק. זה חשוב, זה מראה בקיאות וזה לגמרי קונה את הצד השני.